טוב, צופים יקרים, יום ה-22 לאתגר. אני יודע אולי שחלקכם חושבים שזה לא אפשרי, שזה ייקח יותר מדי זמן. תאמינו לי שהאתגר הזה הוא אפשרי. אם כל אחד מכם שצופה עכשיו בסרטון יעקוב וישתף, אנחנו בטוח נכפיל את הכמות רשומים, ובסרטון הבא נכפיל אותה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ואם אתם רוצים להירשם, אני אשמח מאוד. ודבר טיפה שהוא לא קשור, אם אתם משחקים פורטנייט ואוהבים את התוכן שאני עושה במשחק הזה, אשמח שתשימו קוד פרץ בחנות, זה יעזור לי מאוד. ואשמח שתעשו את כל מה שאמרתי, לשתף, להירשם, הכל, להפעיל את הפעמון. תודה רבה לכם, נתראה מחר.